קטי דור, ראש תחום הבריאות, ערב טוב. ספרי לנו מה גורם להסתייגות במשרד הבריאות. ומחכים לנתונים שיגיעו על הקשר בין החיסון לבין דלקת שריר הלב. ובכן, הערב אנחנו מביאים את הנתונים הראשונים כפי שהגיעו למשרד הבריאות. על סמך 70% מהנתונים שהגיעו מבתי החולים, נראה שיש קשר בין החיסון לבין תחלואת בדלקת שריר הלב. יש יותר מקרים של דלקת שריר הלב בכאלה שקיבלו את החיסון בקרב גילאי 16 עד 30 מכאלה שלא קיבלו את החיסון. השכיחות היא 1 ל-3,000 עד 6,000 מקרים, לעומת שכיחות הרבה יותר נמוכה בקרב כאלה שלא קיבלו את החיסון. ועל כך אומר לי היום בכיר במשרד הבריאות, נראה שיש עודף תחלואה ונצטרך לקחת את זה בחשבון בהמלצה שלנו לחסן את הילדים. זה כנראה יוריד מגודל ההמלצה, האופציות שעל הפרק, או המלצה רכה. אלה הנתונים ואתם תחליטו מה לעשות, בלי קמפיין, או אישור של החיסון, ולהשאיר את ההחלטה הזאת בידי ההורים ורופאי הילדים שלהם. ברמה די גבוהה של ודאות תהיה לזה גם השפעה על ההיענות לחיסון. בהחלט, בוודאי. תודה רבה, קטי.